הגענו אל איוליה, האי בו דר איולוס, בן היפוטס, היקר לבני האלמה, שוכן באי הצף, והוא כולו מוקף חומת נחושת, איש לא יפרצנה, מתאמר אל על כצוק חלק. 12 בנים נולדו בבכלותיו, 6 בנות ו6 בנים בשיא עלומיהם. ויתן בנותיו לבניו, והיו להם לנשים. אלה צעדו לעולם לצד אביהם היקר ואימם הנכבדה, ולפניהם מונחים מתמים אין ספור. אני אתחיל לקרוא מהמקום שבו אביה רואה אותי עצר, שזה שורה 80. שתנו שבוע יומם ולילה עד שהגענו אל מבצרו של עמוס, אל טלפילוס, בארץ על האסטריגונים. שם רואה ששב עם העדר, קורא לרואה שיוצא עם עדרו ועונה לו. איש שאיננו ישן, זוכה לשכר פעמיים. רואה בקר, ואחר כך כבשים כסופי צמר, כסמוכים זה לזה נתיבי היום והלילה. שם מצאנו מפרץ נהדר, כרסלע גבוה, שמתמשך משני עבריו, מזדקר לשמיים. צוקים בולטים מתרוממים ליד הפתח, זה ניצב למול זה, וביניהם מעבר צר. את ספינותיהם החטובות, היתר ראשית ופנימה, ובחלל המפרץ, דופן אל דופן, הן נקשרו. כי גל לא גואה בו אף פעם, גדול או קטן, ושלווה בהירה נסוכה שם. אני היחיד את ספינתי השחורה החנתי מחוץ לו, בקצה, קשרתיה בחבל הסלע. ואז עליתי על גב המצוק לצפות מגבוה. לא התגלו בקר או שדה מעובד, רק ראינו את העשן המתאמר ומכסה את הארץ. שלחתי אפוא כמה מרעי לסייר ולדעת מי הם בבני האדם האוכלים לחם בארץ. בחרתי בשני אנשים ועוד שלישי כשליח. הם צעדו בדרך סלילה שאליה הובילו בעגלות עצים מההר הגבוה העירה. מול העיר הם פגשו נערה שואבת מים, בת חסונה של אנטיפטס על האסטריגוני. היא ירדה אל המעיין הנאה והשופע. ארתקיה, אשר ממנו לעיר נשאו מים. הם התקרבו, פנו בדברים ושאלוה, מי הוא המלך שהוא האדון ליושבי הארץ? מיד ירתה על ביתו הרם של אביה. הם נכנסו לבית המפואר ומצאו את אשתו, גבוהה כפסגת אב, ונמלאו גועל. זו הזהיקה את בעלה הנודע אנטיפיטס מהכיכר, ובבואו הוא עשה בהם טבח. מיד תפס באחד מרעי וערך סעודה בו. הנותרים נמלטו בריצה על ספינותינו. אז הוא הקים צעקה, ובעיר כהקשיבו, הלסטריגונים הכבירים צבעו מכל עבר, לא כמידת אנשים, אלא ענקים והמון רב. מיד הם השליחו מעל הצוקים גושי סלע ענקיים, ומן הספינות עלה רעש מזוויע, צריכת הגובים ונפץ ספינות. כדגים הם שיפדו אותם, ונשאו את הקרניה הנתאבת, כך במפרץ העמוק הם נטבחו. ובינתיים שלפתי אני את חרבי החדה מעמותם, קיצצתי את כבלי ספינתי כהת החרטום, ובראי יעצתי מיד וציוויתי לרחון על נשותיהם, כדי שנספיק לחמוק מהכתר. והם במרץ חבטו על הים, חרדים מהמוות. לאושרי נמלטה ספינתי אל הים הפתוח, מן הצוקים, אולם כל השאר נשמדו שם. תודה רבה. הלאה הפלגנו משם בלב דווה על המסענו, על מחמדנו אך שמחים כי אנו נמלטנו ממוות. באנו לאיה האי, שמיש כאן בת אלים איומה, קיר כאיפת המחלפוס, האלה מנעימת הזמר, והיא היא אחוסו, בת אם אייטס, חורש הראוס. שניהם הליוס הולידם, השמש המאיר לאדם, אוסם לא ילדה פרסה האלה, בת האוקיינוס. וכשהגענו את שפתו, נכנסנו לנמל בשלי, חוף המבטחים, וכנראה נחנו אז אחד האלים. וכשירדנו לשם, שהינו שני ימים ולילוס,
שוכבים כי עייפה נפשנו מעוצר יגונים ועמל. אך כשהביאה הצפיר עייפה סמחלפוס יום שלישי, קמתי לקחתי, חניסי, ואקח את חרבי השנונה, חשתי ללחס מעל האונייה ועל הרצופים, אולי אראה פועל לבני אנוש או אשמע את קולם. הנה בעומדי על רמת הצופים עטורת הסלעים, אשן מתאבך מעל פני הארץ וחבס הדרכים. בא מהיכל של קירקה, מתאמר בן חורשה ואב סלחם. הרר הייתי בליבי, בנועד בחיליותיי, האוסיף לחס או אכדל, בראותי כי היה האשן אדם דם. ככה הייתי מהרר, ואמצע לטוב לי העצה. לשוב תחילה אל שפס הים, הספינה המהירה, לכו למראי אמיסי, ולשלחם לדרוש ולחקו. אך כשקרבתי ידי אונייצי, כפוף התקצבוס, נחמרו אליי הגלמוד רחמב של אחד האלים. הקרא לפני בדרך צביר המקרן, גדל קומה, הולך לקרסי בריזסו, מתוך אבי יער המימה, לשטוס מנחל, כי גברה מאוד, חמסה של חמה. היוצא מסבכי היער והנחצהו, בגבו באמצע, ויצא הקידון המצו פנחושס. נפל באבק צובח, ויפח את רוחו ויגבה. שמתי עליו כף רגלי, ואוצי מפיצו הנורה, קידון נחושתי. הנחתי ושמניש שם אל פני האדמה. זמורות לקטי, אונצרים וקלטים, ואז צבחה. אורכה שלוש אמות, עשויה מכאן ומכאן לספארה. בה גם קשרתי את רגלי הצבי גדל החומב הנורא. שמתי פעמי לספינה השחורה, נססי בלצבר, הולך ונשען על רומחי, כי כבד ממני לססו, בידי האחת על שכמי, כי גדולה החיה, כבירה. אוי סוזרקתי על יד האונייה, עודדתי אמיסי בדברי ידידוס, נססי, דיברתי אל גבר וגבר. אך אם יקיריי, ואם גם נעצב ליבנו לא נחוש רדס שאול תחת להדס, ובטרם נגזר עלינו. לכן כל עוד יש צדה ומשתה בספינה המהירה, נחשוב על עודס אוכלנו ולא נגבה ברעב ובצמה. ככה דיברתי, והם המהרו שמעו לדבריי. הסר לא תפניהם, ויגשו על צפת הים הנגרש, עמדו משתיים לצבי, כי גדולה החיה, כבירה. אפס כשסבו עיניהם לחזות בצבי ולהצבונן, נטלו ידיהם במים, הכינו הסעודה החמודה. אוי סו היום עד שנת עלינו השמש ישבנו, אוכלים הבשר הרב ומסמכים ליבנו ביין. אפס כששקה השמש ונטו צילי נחשקים, שמה שכבנו לנוח אל כל המשברים ברעם. Слушайте слово мое, хоть и много пришлось страдать вам. Нам совершенно, друзья, неизвестно, где тьма, где заря здесь, где светоносное солнце спускается с неба на землю, где она снова выходит. Давайте размыслим скорее. Если нам выход какой? Я думаю, нет никакого. Я на скалистый утес сейчас поднимался и видел. Остров, безбрежной влагой морской, как венком окруженный. Так говорил я. Разбилось у спутников милое сердце. Вспомнились его дела антифата от царя из тригонов. Людоеда циклопа насильства надменного духа. Громко рыдали они, проливая обильные слезы. Не получили, однако, от слез приливаемых пользы. Тут разделил я, красиво положенных товарищей, на две части. И каждый из них предводителя дал. Над одной был предводителем я, на другой еврелов предводителя. Жребий взявший, медный бросили шлем и спихнули. Выпал жребий идти в релоху отважному сердцем. В путь он отправился. 22 человека дружины. Плакали шедшие, плакали те, что на месте остались.
вскоре в горной долине лесистой на месте закрытом дом Церцеи и стертанных камней не увидали. Горные волки и львы сидели повсюду вокруг дома. Были Церцеи не околдованы зельями злыми. Вместо того, чтобы напасть на пришельцев, они поднялись и подошли к ним, приветливо виляя большими хвостами. Как перед хозяином, зная, что лакомый куст попадет им, машут хвостами собаки, когда от обеда идет им. Так крепко когтые волки и львы виляли хвостами около них. Но они испугались ужасных чудовищ, остановились перед дверью богини прекрасного лоса и услыхали прекрасно поющую в доме Церцею. אפשר למצוא איזה דלות פה ושם, אפילו השמות יותר גן, אז במקום קרקי אפשר לראות את זה כסברס. אז אני אתחיל. ולכן הוא רק העממי, ותעל לו כביסאוקי, וג'על הירג'ו ילחפו פי רג'אים, אללה אלה. ואין הקרנת עכשיו פי יער תיפח עם החוקר. ואתה תחל פי אנטנג'ו בנפס. فانطلق بما بقي منه ويا حبذا لو استطعنا الفرار ولكني اجبته ان له ان يبقى هو فياكل ويشرب في السفينه ويكون بنجوه مما فزع منه اما انا فلم ارى ضروره لبقائي وانطلقت لا انوي على شيء ولكني قبل ان ابلغ المنطقه التي فيها القصر لقيني هرمس الحبيب إله العصا السحرية وكانت مخايل السبا وبدورات الشباب فلدفقوا في بردتيه وحمرة الورد تلتهب في خديه لقاني فصافحني متلطفا وقال أيها التعس أبانا تقترب وجدك في هذا الأرض وقد حسبت سبرس شو كافي من أرسلت من رجالك في حضائرها بعد استحرتهم إلى خنازير شقية هل أقبلت لتنجيهم أم جئت لتحتجزك معهم إلى الأبد ولكن اصغي إلي إني سأحبط ما فعلت سأحميك وأحفظك خذ هذا العقار ولا يهمك بعد أن تدخل قصر سيبرس فإنه ينقذك من كل خطر وهلم علمك ما عندها من ساحر إنها ستمزج لك كأسا من الشراب بما عندها من رجس وستضع لك منه في طعام تقدمه لك فكل وروى ولا تبالي فهذه البكرة العجيبة التي أعطيك ستحبط كل ما تحيط لك فلا تقدر على مسحك كما مسحك من رفاقك فإذا عالجتك بعصاها السحرية فهجم عليها بسيفك غير هياب وارسل إليها شرر الغضب من عينيك فإنها حين ذاك تنقاد لك وتقودك إلى غرفتها وتحتال عليك بصنعة الحب وتلطفات الهوى وإياك أن تنصاع لها واطلب إليها أن تبطل ما أنذرت برفاقك من سحر وأن تترفق بك فلا تمسك بآدم وادري يا صالح أن تدرس قبل خيرك بما ركب في طبعها من الشر وانحنى رسول الآلهة فالتقط عشبة من الأرض ثم وضعها في يدي وأخذ يكشف لي أسرارها ويقص علي قواها الفارق وذكر لي أن اسمها مولي وبه يدعونها في السماء وأن الآلهة وحدهم يعرفون كيف يشغون بها رقى السحر وكانت جذورها سوداء حالكة السواد أما زهرتها فكانت بيضاء ناصعة البياض كاللبن وودعني هرمس ثم رفع ورفع وعرج في السماء Mercure quitte l'île ombragée d'arbres et dirige ses pas vers l'Olympe.
Moi, je me rends aux demeures de la déesse, l'âme agitée de mille pensées. Je m'arrête sous les portiques et j'appelle l'enchanteresse qui entend ma voix. Elle accourt aussitôt, ouvre ses portes brillantes et m'invite à la suivre. Moi, j'entre dans le palais, le cœur accablé de tristesse. Circé m'introduit, elle me fait asseoir sur un trône magnifique orné de clous d'argent, place une escabelle sous mes pieds, apprête un breuvage dans une coupe d'or, y mêle les plantes funestes en méditant au fond de son âme d'affreux dessins et me présente la coupe. Je prends ce breuvage, mais il ne me charme point. Alors Circé, me frappant de sa baguette, me dit « Va maintenant dans l'étable rejoindre tes autres compagnons. » À peine a-t-elle prononcé ces mots que je tire mon glaive aigu et que je me précipite sur la déesse comme si je voulais la tuer. Soudain, Circé, poussant un grand cri, se baisse, embrasse mes genoux et m'adresse ses paroles entrecoupées par le sanglot. « Qui donc es-tu ? Quelle est ta ville et quels sont tes parents ? Je suis vraiment frappé de surprise car tu as bu de ce philtre sans être charmé. Cependant, nul homme, jusqu'à ce jour, n'a pu résister aux effets de ce breuvage. Soit qu'il l'ait pris, soit même qu'il l'ait approché de ses lèvres. Tu portes dans ta poitrine un cœur indomptable ? Serais-tu cette ingénieuse Ulysse qui devait venir dans cette île à son retour d'Ilion, comme me l'avait annoncé Mercure, le dieu au sceptre d'or ? Eh bien donc, remets ton glaive dans le fourreau et partageons la même couche. Unissons-nous enfin et chassons la défiance de nos âmes. » Je réponds aussitôt à la déesse. « Circé, comment oses-tu m'ordonner de calmer ma colère ? Tu as changé mes compagnons en porcs et maintenant tu veux que je reste dans ta demeure, que je partage ta couche pour m'enlever à la fois mes forces et mon courage lorsque tu m'auras désarmé ? Non, je ne veux point m'unir à toi, déesse perfide, à moins que tu ne me jures de ne point méditer contre moi quelque mauvais dessein. » À ces mots, elle me fait le serment que je lui demande. Je le consens alors à la partager à la belle couche de la divine Circé. Nobody reads it any longer, actually, but it has its charm and it's in meter. So if you had a better reader than myself, you would be treated to the rhythm of Italian poetry. Quattro serviano lei nel suo palagio di quelle ninfe che dai boschi nate sono, o dai fonti liquidi, o dai sacri che devolvonsi al mar rapidi fiumi. L'una gittava sui politi secci bei tappeti di porpora, cui sotto bei tappeti mettea di bianco lino. L'altra, mense d'argento, innanzi ai seggi spiegava, ed oro l'imponea canestri. Mescea la terza nell'argento e brocche soavissimi vini, ed aurei tazze copria le mense. Ma la quarta, il fresco conto le cave, raccendea gran fuoco sotto il vasto trepiè che l'onda cade. Già fervea questa nel cavato bronzo, e me la ninfa guidò al bagno, e l'onda per capo mollemente, per le spalle, spargermi non cessò, che mi sentì di vigor nuovo rifiorir le membra. Lavato ed unto di licor d'oliva, e di tunica e clamide coperto, sopra un distinto d'argentini chiovi seggio ad andante fatto, e vago assai mi pose lo scabello ipieregea. E un'altra ninfa dal bel vaso d'oro purissima acqua nel bacil d'argento mi versava, e stendeami un liscio desco che di candido pane e di serbate d'api a fornirla dispensiera venne. Cibati, mi diceva la veneranda dispensiera, ed invitava, ed io Doniesca schivo in altri pensieri e tutti foschi tenea la mente, pur sedendo in fissa. Tofra de tus allus heterus in domasi kirke. Endukeos lucente kai echris sen libelainoi, amphidarach lainas ulas valen edechitonas, dainu menus deu pantas et deuruman en megaroisin. Hoide pei alle lus eidon, fra santo te santa. Klaion, o dirumenoi, perideste nachitzet odoma,
Peder meu anchistasa poseu da dia thearon. Diogenes laertia de polumachen odisseu. Meceti nun thaleron goon orlite, oida kai aute, emen hos en pontoi pathet algia ichthuroenti. Ed hos anausioi andres ete le sante pichersu, alaget, esti ete bromen kai pinete oinon, eis hoken auti stumone nis te thesi labete, hoion hote protistone leipete patri lagaian, trache esi takes, nid askele eskai thimoi, aien alescha lepes memnemnoi ule pothimen, thumos en euphosine, epei em malla polla peposne. Hosefat, hem in de aut epepeithet o thumos ageno, enthamen hem ata makra telesforon es eni auton, hemetha, דיינו מנוי קריאת אספת הקאי מתוהדו. על הודדר אני אוטו שאין על הודדר אני אוטו שאין פריד אתרפון הוראי, מן נונפי יונטון פריד פריתם את המקרה תלסטן, קייטותי מקה לסנטס אפן ארי ארס את האירות. דיימוני, עדן ממנסקי או פטרידס אייס, איתוי תספטון אסטי, סאות, תנאי כאי ביקסטי, אויקון אוקטי מנון קייסן אין פטריד הגאיה. כך אמרתי, ומיד האלה הזוהרת השיבה. בן לארטס וצאצא זאוס, אודיסאוס פיקח. ובכן מהיום, אל תתעכבו בביתי מתוך אונס. אל ביתם של הדס ופרספונה המקודשת, שם תיוועץ ברוחו של תרזס מטבאי. אם כי הוא מת, לא לבדו נתנה פרספונה שכל מבחין, והשאר כצללים מרפרפים שם. כך היא אמרה, וליבי בקרבי התפקע. ישבתי על המיטה ובכיתי. ליבי לא רוצה עוד להישאר בחיים ולראות את נוגה השמש. בזמן מה התגוללתי בוכה עד שנרגעתי, ואחרי כן מצאתי מילים כדי לענות לה. קירקן, מי ישמש לנו כמסע מורה דרך? איש לא הפליג בספינה שחורה עד להדס. כך אמרתי, ומיד האלה הזוהרת השיבה. בן לארטס וצאצא זאוס. אודיסאוס פיקח. אל דאגה, בנווט לספינה אין לך צורך. קבע את התורן ואת מפרסך הלבן פרוס. שב, ויישא אותה מצפון משבו של בוריאס. אך כשתחצה בספינה את מי אוקיינוס, מצא שם חוף מיוער ואת חורשת פרספונה. אצא תרזה גדולים וערבות משחלות פרי. גרור את ספינתך לחוף מצולות אוקיינוס, ואתה צעד אל ביתו מלא התחב של הדס. שם אל איכרון נשפחים רגע, אני אצליח לעשות את הפעם. פריפלגטון, כן, כן. וקוקיטוס, שמסתעף כשלוחה ממי סטיכס. שני נערות רועמים, נפגשים וצוק צלע. לשם הגיבור תתקרב, וכפי שאני מבארת, תכרע סוחה. ועמל האורך ועמל הרוחב, ומעליה לכל רוחות המתים תצעק נסך. ראשית, דבש בחלב, יד מתוק אחרי כן, ובשלישית, נסך מים, וגם שעורים לבנות זרה. ולמתים ערפים, אבטח שתזבח בהיתקה. בבואך פרה הקרה את המשובחת, ועל המוקד הארום מנחות יקרות ערך, ולטרזיאס, לא בנבדל מן השאר, קדש אייל שחור כולו, את הבולט בעדר כבשך. אז התפלל אל דת המתים המעוללת, ואחר שחת אייל וכבשה שחורה אל ארבוס. אפנה את ראשיהם, אך אתה, סוב אחורה, והסתכל על אפיק הנהר. לשם אז יבואו הרבה רוחות אנשים שהיו בעבר ושמתו.
על האנשיך הצווה אז לפשוט את אורם של הכבשים השכובים, שחוטים בערד הקשוח, לשרוף אותם ולהתפלל לאלי הקרקע, אל הדס הכביר ואל פרספונה המקודשת. ואתה, שלוף את חרבך החדה מהמותן, שב, ולמתים הרפים אל תניח לגשת אל אדם לפני שחקרת את טרזיאס. אז מצביע צבא, הנביא לא יתמהמה. הוא יתאר לך את המסע ואת אורך הדרך, וכיצד על הים רוכש הדגים תשוב ותגיע.